אם כן, אלו ההופעות של חדשות על המצב. זה אחד מהם של הארץ שאומר, עוטפי העפיפונים, העלבון של ישראל והגאונות של החמאס. הארגון מצליח להעביר שיעור בצניעות למדינה שמתגאה ברכישת מטוס החמקן המשוחרר בתבל, אבל לא מצליחה להשתלט על עפיפונים פרימיטיביים שחוכרים את אדמות הנגב. כן, צניעות יש שיעור. בצניעות למדינה יש הרבה ללמוד שנוצרה גם על הגאווה. בכל זאת נראה מה שעשינו לפני זמן, אם באמת המהלך הזה של העפיפונים ששורפים והולכים ושורפים יותר ויותר. אם כן, זה עשינו לפני זמן מה, וכדאי לראות בזה משהו חיובי, שזה הסימן האחרונים לביאת המשיח, אוזלת יד, זה מה ש... ידוע, חז"ל אומרים... שאלה מעניינת שבמרכזה הביטוי אוזלת יד, כשהתורה אומרת בדברים נראה, יראה אוזלת יד, ואז אתה שפוך ידין עמו. כמו כן בדניאל נראה גם אוזלת יד. ולמעשה, זה המציאות, אי אפשר להתכחש לזה. אומרים שהשריפה שהערבים הצליחו לעשות זה כמו עיר שלמה שנשרפה עד כדי כך, ומה שאומרים השטחים השרופים בעוטף עזה כמו עיר שלמה 33,000 דונמים, שטח הגדול מהעיר נתניה הרצליה, לא יאומן, ולא יכולים לעשות שום דבר. מתחיל, נורדת, לא מרגישים את זה, כאילו כל יום שריפה פה, כל שריפה תשים שם, אבל משום מה, פשוט ישראל לא מסוגלת לעשות את המצב של אוזלת יד. יערות, שטחים עצומים עם חיטה ואוכל, הולך לטמיון, וזה עצמו שזה מצב של אוזנת יד נורא. והנה בספר דברים למדבית למדבר כשמוך הוא אומר כי ידין השם עמו ועל עבדיו התנחם כי אוזנת יד. זאת אוזנת יד לא מסוגלים. בהתחלה עשו על ידי הפצצות שטחים מס בעזה, ובעזה, ועכשיו קצת מפחדים ברגע שחמאס יראו שעושים להם פעולות כאלה, יראו רקטות, ועוד פעם צבע אדום, ועוד פעם אנשים לא יכלו לישון, מצב של אוזלת יד. דניאל גם, בית זין, אומר ככלות נופץ ידם. קודש תכלן הכל אלה, יהיה מצב שמשום מה, ככלות נפץ יד לא יצאו לפצץ. מפחדים, חמאס יפצץ בחזרה וצבע אדום וכל הלאה להכניס שם. ממש מצב של בין המצרים. ואולי זה המצב של אוזלת יד, פשוט לא יאומן. שטחים עצומים כמו נתניה הרצליה, שרופים, הולכים לאיבוד ומשום מה, לא יכולים לעשות שום דבר. יש בזה כנראה, אנחנו לא יודעים מה עוצר, מה בולם את העניין הזה כנראה. צריך עוד זכויות כדי שאפשר לבצע את זה, אבל לא יאומן, שרואים גם בתורה, בספר דברים, שאחד הסימנים מבני ביאת המשיח זה אוזלת יד של ישראל. וזה גם בדניאל, ממש בנבואה שמדברת על אחרית הימים. כמו נראה עכשיו את הטבלה שעשינו, בעצם הטבלה הזאת, בדרך כלל אנחנו משתדלים למרות את התופעות, המילים שמחפשים בספר דברים. במקרה הזה, רוב הביטוי שאתם רואים פה, אוזלת יד, הופיע בספר דברים
במדבר, רק עוד אחת עדיין נצטרך לקחת במדבר, אבל בעצם זה מה שמצאתי, שיופיע בספר דברים. ספר דברים כמובן הוא הספר שאברהם אבינו אומר שזה כנגד האלף שלנו, האלף שישי. וידוע שהרבה דברים, הרבה דברים שקשורים בספר מרמזים על האלף שלנו, ידוע כי תבוא השואה, גם הפרשה מתאימה למאה, כל זה הספר, ספר דברים, הוא הספר שבו מתגלים דברים שקשורים לאלף שלנו, וכפי שאתם רואים פה, בעצם רוב הטבלה ממש כולה כמעט, היא מופיעה בספר דברים, ואז חיפשנו גם את אוזלת יד, והמעניין ביותר מה שמופיע פה, מופיע פה אוזלת יד, ומעניין שמופיע משיח פה, ומשיח אוזלת יד, ושבוך הוא יראה את זה ויביא למצב שיהיה את המשיח, משיח ויוסף, מעניין מופיע משיח ויוסף, הוא מופיע פעמיים משיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, אבל המעניין ביותר, מה שרואים פה עוד, אוזלת היד הזאת, טרור, כן, כנגד מצבים של טרור בעירה, מעניין, ולצערנו אוזלת יד לא מצליח לפתור את זה, לא מצליח לפתור את זה. והגורם ידוע תמיד זה המלאכי, המלאכי שבא בגלל צערים וחטאי ישראל, כן, זה המלאכי יש. בדרך, תימא אותך ושמת לך הרבה. המלאק שבא להתקיף את ישראל במדבר שחילו את השבת, כמו שחזב אומרים, ויבוא המלאק אחרי שיחילו לשבת, והוא בא ברפידים שערפו ידיהם של ישראל. רפידים היה מקום הראשון שהוציא לחזרה ידוע, בסיני. וזה המצב. שרים מה שהתורה אומרת, והמצב הוא מה שהתורה כותבת פה, ובשר לך ומסר לך כל הדברים האלה, ואחרית הימים, כן, ואחרית הימים, ושבת את השם אלוקיך ושמעת בקולו, כך אומר רמב"ם, שזו הבטחה שעם ישראל יחזרו בתשובה, ואחרית הימים, אחרי צרות שיהיו להם, וצרים לא חזר צרות, נראה כאילו השריפות האלה, נו, שומעים פה שריפות, זה שריפות אבל ערים שלמות, כן, וצרות גדולות. בכל זאת, הפתח והחמאס, למובן, אחרי כל הדברים של כוח עמלק, והם מופיעים פה באמת, אותם קליפות, כן, שקשורים לפתח ו... חמאס, הסם, הסמכל, יודע שהסמכל, אמרנו כבר אותיות סם, חמאס, כן, והמייללת, כן, שזה הקליפה של התאווה, אמרנו שצערנו, זה בדיוק השילוב של המייללת, שזה קליפת התאווה של ישראל, והסם, הגאווה, זה בדיוק מסדה הגאווה, מה להגיד, הפירוש אומרת לנו שהצרות האלה שיש לנו, שמביאות את ישראל למצב שלא יכולים להגיב בחזרה. מצב שבין המסרים, זה מראה שיש פה כוחות טומאה, שלצערנו הטומאה עוצמת, כן, עוצמת. ומה שחשוב ביותר ומעניין ביותר זה שפה התורה מביאה זה העיר עזה, כן, עזה, מקור הצרות, ידוע שעזה, כפי כתוב בספרים, תפילת יעקב, מציאה תורת הקבלה עזה במילוי, בפנימיות עין זין, זה הגימטיה של הסם, זה המשכן שלו, עזה, זה המשכן של הסם, כן, לא יאומן. ופה פשוט התורה אומרת על עלמים כמובן, שאחד השמיט את השני, ועד היום הזה, חייבים, הם ישבו שם בחסרים עד עזה, איך נקרא זה היום הזה, כמו שמרמז על הצרות
כפתורים, היוצאים מהם ישמדו מאשר תחתם כפתורים מהם. אלו מהפלישתים, כן? חצרים מהפלישתים, ואומה. וזה מה שיש לנו עכשיו. פשוט רואים כאילו את כל ההיסטוריה בתוך זה. עזה, כל הצרות. וכמובן יש לנו את ההבטחה שכל זה קורה שהעם ישראל כבר קשבו חיבו אותם לארץ. ועקב יחד שמלוקח אל הארץ שיש לה לבתיך. אבל עשה הכי טובה שעם ישראל סומך לך על הכוח שלו. כן, אנחנו, ועשה הביטחון, ומיקרו, ליברמן, אנחנו נעשה, נעור, זה מפניים. שרפו ערים שלמות ולא עשו שום דבר, אנחנו לא עשו שום דבר, נו, מה אומרים? נעשה, ונגיב, ולא נגיב. אם כן, זה מה שהתורה אומרת, אתה אומר לו, חה, כוחי, עוצם ידיע, זה ניצחה אל הזה. צריך לזכור שזה לא פשוט, ואחרת, כן, את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך כוח, רק ניסים, הכל ניסים פה, רק את אותה, ברוך השם, לא הצליחו לפגוע בנפש אדם, זה מוזקים, אבל ממש נושאי ניסים. כן, טבלה מעניינת, כפי שאמרתי, וגם מקווה, זה אחד הסימנים של הגאולה, כפי שבספר זה אומר, שהשם יראו אוזלת יד אז, וידעים את המצב, וספר דניאל, המלאך, כן, שאומר ככלות, יד נפס של עם ישראל, משום מה, לא יכלו לנפס, לפוצץ, שעכשיו באמת קורה, כן, ויכולים להפסיס שם, ואז הם מפחדים שהצבע הזו מתעורר, כבר אמרו פירוש, מגיב בחזרה, לא נשתוק. נו, ללא ספק עם ישראל נמצאים בתקופת בין המסרים, שמנסים לעשות ככה, זה עם פורסם, בעצם זה פסוק שאומר שהצרות יהיו מבית המשיח כמו מסר שלא יוכלו מה שיעשו, יעשו ככה, יהיה אחרת. מי שהתורה מביאה שם את הפסוק שצרות, שמצרות זה לזה, כמו הם צרות אחד לשני, כלומר הם צרות לישראל כמו צרות, צרה, כמו אישה שהיא צרה לחברתה, והגמרא, והגמרא אומרת שכמי שנעקס על ידי הקרב וסירה באותו מקום. ואחד מהם, הרי פה הם משהו נקר, משהו קרב. קרב ולסירה משהו חם. כלומר, עושים תעשה משהו קרב, ולא עצרה מהצרה, תעשה משהו חם, וזה הקרב. מה עושים? חזק, זה המצב הכי גרוע של חרמת הגמר. כשרבי יוחנן בא לפסוק הזה, מסרו שרות רבות וחם, בגלל שהוא המצב נורא, שעם ישראל היו בו. מצב שלא יכולו למצוא את הבעיות. עושים ככה, שותקים, שותקים, שדות, אחד אחרי השני. מפסיצים, אז... קוראים רקטות, לא נותנים לישון, ויוצא פרסות. לא עושים. לא עושים. עושים שורה, מתפקדים. ומי שכתוב פה, כן, לדעת שהכל תלוי בקדוש ברוך הוא. הוא נותן לך חי, ורק על ידי שמירת המצוות, נזכה לביאת משיח, במהרה בימינו. אמן, והכי חשוב. אם כן, מה שראינו, כן, את המצב, ועוד פעם, מה שמופיע בארץ, לזכור עודפי עפיפונים, העלבון של ישראל והגאונות של חמאס, הארגון מצליח להעביר שיעור בצניעות למדינה, שמתגאה ברכישת מטוסי החמקן והמשוחרר בתבל, אבל לא מצליח להשתלט על עפיפונים,
פרימיטיביים שחורכים את אדמת הנגב. כן, צריך להיזהר שהם צריכים שיעור גם בצניעות על מצעדי גאווה שממש מצליחים לגייס עשרות אלפים וכנגד העפיפונים לא יכולים לעשות שום דבר. אז כנראה יש פה רמז משמיים מה המקור לצרות של ישראל, שרק על ידי תשובה שלמה כמובן יזכו לגאולה במהרה בימינו, אמן.